לחופשה קצרה בביתה, ובינתיים התפנה המלך לעניינים אחרים, כמו בחירת יועץ חדש שיחליף את זוג היועצים שפיטר. אמן, מכל הבחינות נמצאת הכי מתאים ליועץ הראשי. קיבלת את המשרה. חכה שיכיר אותך להסתר. תודה רבה, מלכי. מיד נשלח הודעה בוואטסאפ על המינוי החדש שלך. אתה בא סלפי חגיגי? אדוני המלך, יש לי משהו חשוב לספר לך. מה, אסתר? כבר חזרת מהחופשה? מה העניין? אדוני, דודי מרדכי, הוא שמע את בקתה ותרש, שני שומרי הסף, הם מתכוונים להרעיל אותך. מה, שומרים הנאמנים שלי? לא יכול להיות. המשרתים הביאו לכלב את המרק שבקתה ותרש התכוונו להגיש לך. והוא מת. שומרים! תילו את בקתה ותרש על העץ.